השימוש בסתימות לבנות, שנקראות גם שחזורי קומפוזיט, הפך לשגרתי בשנים האחרונות. הסתימות הלבנות נותנות חיוך יפה, מתמזגות עם חומר השן, בניגוד לסתימות הישנות, שנקראות המלגם, שהן גם אפורות וגם יש בהן כספית. בנוסף, סתימות הלבנות שמרניות. רופא השיניים מסלק את חומר השן הפגוע, את העששת, ומשלים את השן. בניגוד לסתימות האפורות, שיש צורך בהורדת חומר נוסף. הסתימות הלבנות מתאימות לאנשים ששומרים על היגיינת הפה. אצל מעשנים, הסתימות הלבנות יכולות להיות מוכתמות מניקוטין וזפת, וגם אצל אנשים שמרבים לשתות יין אדום, קפה שחור, תה חזק. כתם ניתן להסרה עם ליטוש אצל רופאי השיניים. מגיעים פעם בשנה לתחזוקה, רופא השיניים מלטש את השחזור ומחזיר לו את הצבע ואת הברק. הסתימות הלבנות הן רגישות לטכניקה. חייבים להקפיד שלא יהיה רוק, שלא יהיה דם. צריך להשתמש במכשור מיוחד, בחומרים איכותיים, כדי להימנע מכל התקלות הללו. אם לא מקפידים לעשות את השחזור, את הסתימה הלבנה, לפי כל הכללים, השיניים יכולות להיות רגישות לקור, בלעיסה, לחום, יכולות לשנות את הצבע שלהן, ואורך חייהן יכול להתקצר בצורה משמעותית. בשיניים אחוריות, כשחסר חומר שן רב, סתימות לבנות לא מתאימות. במקרים כאלה, הפתרון הנכון הוא מילואה. כשמבצעים את הסתימות הלבנות בצורה נכונה, הסתימות הלבנות נשארות יפות לאורך זמן ומעניקות לו חיוך יפה ובריא.